נמשיך עכשיו למשנה השישית. המשנה השישית עדיין ממשיכה לעסוק לנו בענייני מקווה שלם ומקווה חסר. מקווה שיש בו 40 שאה מכוונות. הכוונה, יש בו בדיוק 40 שאה. לא פחות, כי אז הוא לא יהיה כשר בשביל להתאר בו, אבל גם לא יותר. ירדו שניים וטבלו זה אחר זה, הראשון טהור והשני טמא. למה הראשון טהור? הוא טבל במקווה שיש בו 40 שאה. למה השני טמא? כי אחרי שהראשון טבל ויצא, הוא לקח איתו קצת מהמים של המקווה. העור שלו לח, השיער בראש קיבל גם חלק מהמים. עכשיו כשהוא יוצא, המקווה נחסר באיזשהו משהו. עכשיו כשהשני רוצה לטבול במקווה, המקווה הזה כבר אין בו 40 שאה, יש בו פחות. בגלל זה השני טמא. רבי יהודה אומר, אם היו רגליו של ראשון נוגעות במים, אף השני טהור. רבי יהודה כנראה חולק על המשנה שלנו, ואומר, שאם כשהשני טבל, הראשון, הרגליים שלו היו עדיין בתוך המקווה, אז כל המים שנמצאים על הגוף של הראשון, הם עדיין מחוברים לתוך המקווה עצמו. לכן כשהשני טובל, זה עדיין נחשב שהוא טובל ב-40 שאה, כי גם המים שנמצאים על האור של הראשון, הם עדיין מחוברים למקווה, כי הרגליים של הראשון בתוך המים. הגמרא במסכת חגיגה דנה הרבה על המשנה הזאת ועל דעתו של רבי יהודה. יש כמה דעות בהלכה על כל מיני חילוקים למה בדיוק רבי יהודה אומר ולמה הוא מתכוון. אנחנו לא נאריך בזה בשיעור עכשיו, אבל יש דעה בגמרא שאומרת שמה שאמר רבי יהודה זה לא על טומאה מדאורייתא, אלא על כל מיני מעלות וכוונות שאנשים היו עושים כשהיו באים להיטהר, כשהיו עולים לבית המקדש והיו באים לאכול מהקורבנות וכדומה. אבל יש דעה בגמרא אומרת שגם רבי יהודה מסכים שמישהו באמת טמא מדאורייתא וטובל אחרי שטבל הראשון, באמת הוא לא יתאר מזה. כן? זה ככה במאמר מוסגר על זה שהגמרא מאוד מעריכה על זה. נחזור לגמרא שלנו. הטביל בו את הסגוס והעלהו, מקצתו נוגע במים, טהור. מה זה סגוס? בגד צמר עבה. בימינו דבר שדומה לזה זה מגבת. מגבת, אם אני מטביל אותה בתוך מים ומוציא אותה, היא סופחת לתוכה כמות מאוד מאוד גדולה של מים. המשנה אומרת שאם הטבלתי את בגד הצמר העבה הזה, ואני מעלה אותו מתוך המים, הטבלתי אותו במקווה שיש בו בדיוק 40 שאה. עכשיו אני מעלה אותו מתוך המים, אבל עדיין אותה מגבת, אותו בגד צמר עבה, נוגע קצת בתוך המים, המקווה עדיין שלם. המים שבלועים בתוכו, הם עדיין מחוברים בתוך המקווה. הרבה דנו, האם המשנה הזאת היא לדעתו של רבי יהודה, כי זה דומה למה שרבי יהודה אמר מקודם על הבני אדם, או שהמשנה הזאת היא לדעת כולם. אם אני אגיד שהיא לדעת כולם, אז למה בסגוס אני כן אומר שהוא חיבור במקווה, אבל בבני אדם לא? התשובה היא שאלו חלק מהמפרשים, זה שהסגוס, המגבת, הבגד צמר העבה הזה, כשהוא מכיל את המים, הוא באמת מלא במים גם בתוכו. ולכן כשהוא נוגע אפילו קצת בתוך המקווה, הוא עדיין מחובר אליו. לעומת זאת, בבני אדם, זה לא שהאדם סופג את המים לתוך עצמו, אלא זה באופן חיצוני עליו. ולכן יש כאלה שמחלקים. גם בשולחן ערוך, גם הטור, בית יוסף, הרבה דנו על השני משפטים האלה שאמרנו, על דעתו של רבי יהודה ועל המשנה שמדברת פה על הסגוס. אוקיי, נמשיך. הקר והכסת של אור, כיוון שהגביה שפתותיהם מן המים, המים שבתוכן שאובין. יש לי איזשהו בד מאור, שיש בו כלי קיבול. זה בנוי כמו איזשהו כרית, שלתוכה אני שם נוצות, או איזשהו כסת. גם בד שהוא עשוי לחסות דברים, ויש להם כלי קיבול, זה נראה כמו איזשהו שק. אם אני מטביל את זה בתוך המקווה,
ואני מגביה את זה מתוך המקווה באופן שיש בפנים מים, זה גורם לזה שאני אהפוך את המים האלה שבתוכם למים שאובים. ולכן אם המקווה שלי יש בו בדיוק 40 סאה, אני אומנם יצליח להטביל אותם, אבל ברגע שאני אציא אותם מהמקווה, זה ישאוב לי את המים של המקווה, זה יהפוך אותם למים שאובים. לכן, מה אני צריך לעשות? אני מטביל אותם. כיצד יעשה, המשנה אומרת, מטבילן או מעלה אותם דרך שוליהם. אני מטביל אותם, והופך אותם שהפתח שלהם יהיה כלפי מטה, או מטה אותם כלפי הצד, ואז כשאני מעלה אותם, המים שבתוכם חוזרים ישירות למקווה, וזה יוצא שאני לא שואב אותם ביחד עם הכלי שיש לי. נמשיך למשנה הבאה, משנה שביעית, שהיא גם המשנה האחרונה שלנו לפרק הזה. הטביל בו את המיטה, אף על פי שרגליה שוקעות בתית העבה, טהורה, מפני שהמים מקדמין. אז נניח שיש לי איזשהו מקווה שבתחתית שלו יש איזשהו תית. תחשבו, מקוואות של פעם הם לא בהכרח היו מרוצפים כמו המקוואות של ימינו, אלא הם היו ממש במקומות בתוך הטבע שבו היו אוגרים את המי גשמים. כמו שאמרנו בהתחלה, צריך מים שהם לא שאובים. אם יש לי איזושהי מיטה שיש לה רגליים ארוכות כאלה, ואז אני לא יכול להטביל את הרגליים עצמם בתוך המקווה, כי המקווה לא מספיק עמוק. המשנה אומרת, אני יכול להטביל את המיטה באופן כזה, שאני גם משקע את הרגליים בתוך התית הזה, ואף על פי כן, מים באים על כל המיטה הזאת והיא טהורה. למה? מפני שהמים מקדמים. הכוונה היא כשהרגליות של המיטה נכנסות בתוך התית, עדיין הן מוקפות במים. התית הזה זה כמו איזשהו בוץ. אז יש לי מים טהורים של המקווה שנכנסים בפנים, וככה המיטה כשאני מטביל אותה, כולה מוקפת במים של המקווה, ולכן היא טהורה. מקווה שמימיו מרודדין, יש לי מקווה שיש בו 40 סאה, אבל אני לא יכול לטבול בו בבת אחת. אמרנו שזה נכון שמקווה צריך שיהיו בו מינימום 40 סאה, אבל עדיין התורה אמרה ורחץ את כל בשרו במים וטהר. צריך שאני אטבול באיזשהו אופן שכל המים של המקווה יכסו את הגוף. מה קורה אם המקווה שלי הוא מרודד, כמו מים מרודדים מאוד, כמו איזשהו שלולית כזאת, שאומנם סך הכל יש בה 40 סאה, אבל אני לא יכול לטבול בה, כי זה רדוד מדי. אז המשנה ממשיכה ואומרת, כובש אפילו חבילי עצים, אפילו חבילי קנים, כדי שיתפחו המים, ויורד וטובל. זה אומר שהוא כובש לצד אחד של המקווה, אפילו חבילי עצים וקנים. לוקח כל מיני עצים וקנים ושם אותם בקצוות של המקווה, כדי שהמים יהיו מרוכזים במקום אחד, וככה זה יהיה יותר עמוק, ושם אני כן יוכל לטבול. למה אפילו חבילי עצים וקנים? בואו נראה מה אומר רבי עובדיה מברטנורה. ואפילו שזה נראה כמו מקווה שחילקו אותו לשני מקוואות שונים, אפילו הכי, הואיל והמים נכנסים ביניהם, בין העצים והקנים, זה לא מהווה לי חילוק של המקווה לשתי מקוואות שונים. ונקט את המילה כובש, מפני שהעצים והקנים, זה עשוי מעץ, הם צפים על פני המים, וצריך לקשור עליהם איכשהו אבנים כדי שהם ייכנסו מתחת המים. יש פה עוד עניין מאוד חשוב שחשוב להבין אותו בעניין של מקוואות. היו ממפרשי המשנה שאמרו שהמשנה נקטה דווקא חבילי עצים וקנים, שלדברים שהם לא מקבלים טומאה. אבל אם בן אדם רוצה לעשות את זה, נניח מאיזה שהם רהיטים, או מכלים שהם כן מקבלים טומאה, יש כאלה שבאו להגיד שזה לא יהיה אפשרי לעשות את זה במקווה פה. כי אפילו שיש בו 40 סאה, מכיוון שהוא עדיין לא מכונס במקום אחד, עדיין אין שם מקווה עליו, ולכן זה נחשב שאני יוצר את המקווה. אז באופן שאני יוצר אותו, זה צריך שהוא יהיה על ידי דברים טהורים, ולא על ידי דברים שיכולים לקבל טומאה. ובאמת בתורה בפרשת בראשית קרא, ולמקווה המים קרא ימים, וגם כתוב, יקבעו המים אל מקום אחד.
משמע שמקווה זה מעיד לפי הלשון שלו על מים שהם מכונסים במקום אחד, ולא שהם מפוזרים על פני שטח גדול. מחט. גם מחט זה איזשהו כלי שיכול לקבל טומאה. בזמן שבית המקדש היה קיים, היו מטבלים גם כלים מהסוג הזה. המחט שלי היא צינורית דקה. אני לא יכול לשים אותה סתם ככה בתוך מקווה של 40 סאה, כי היא יכולה ליפול לי לתחתית, ואז אני לא אמצא אותה. איך אני מטביל אותה? אם למקווה שלי יש איזה שהם מדרגות, מה שנקרא בלשון המשנה מעלות, מעלות המערה, כי בתקופתם הרבה מהמקוואות היו בתוך מערות, מקומות נסתרים שבהם יש מים. אז מחט שהיא נתונה על חלק מהמדרגות של המקווה, היה מוליך ומביא במים, משכשך בעדינות את המים שלו עם היד, כיוון שעבר עליה הגל, טהורה. אני יוצר איזשהו גל קטן עם היד שלי מהמים של המקווה, הגל הזה הוא מחובר לכל ה-40 סאה מינימום שיש לי במקווה, ולכן ככה אני מביא את המים על המחט שלי, וזה מטהר אותה. עכשיו יש עניין שנקרא לא תעמוד על הפרק. כיוון שסיימנו פרק משנה, נתחיל קצת מהפרק השני, כדי להראות שלימוד התורה זה משהו שהוא תמיד מתמשך, ואנחנו רוצים תמיד להמשיך אותו. המשנה בפרק ח' מתחילה, ארץ ישראל טהורה ומקוואותיה טהורים. ברוך השם שאנחנו חיים בארץ ישראל, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לחיות ולגור בארץ ישראל בשלום, בהשקט ובבטחה, שיחזק את חיילי צבא ההגנה לישראל וישמור עליהם, ויפדה במהרה את שבוינו, ותודה לכולם על ההאזנה, חזקים וברוכים תהיו.